שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו לרבינר בנושא אימון רשתות למידה עמוקה באמצעות MATLAB, כמובן עבור יישומי ראייה ממוחשבת. אני רועי פאן, מהנדס יישומים בחברת סיסטמטיקס, המפיצה של כלי מעטרוקס בישראל, אני עובד בחברה למעלה מ-13 שנים ובין היתר אני מרכז בה את תחומי הלמידה העמוקה, עיבוד התמונה והראייה הממוחשבת. הוובינר של היום הוא ובינר נוסף בסדרה של ובינרים שמועברת בתקופה האחרונה על ידי סיסטמטיקס ומבין כולם הייתי רוצה להדגיש את הוובינר שנקרא Deep Learning with MATLAB for Computer Vision. אם תלחצו על התמונה הזו במצגת אתם תגיעו אליו ישירות, אפשר גם למצוא אותו באתר שלנו. בוובינר ההוא אנחנו דיברנו על מה זה Deep Learning, נתנו סקירה היסטורית על ההתפתחות של התחום הזה, הסברנו קצת את התיאוריה סקרנו את האתגרים שניצבים בפני מי שעוסק בתחום, כפי שרואים פה בשקף, והסברנו כיצד מטלאב מאפשרת להתמודד בקלות עם אותם אתגרים, והופכת את התחום הזה לפשוט יותר ונגיש יותר עבור רבים. דיברנו גם על כל מיני יכולות חדשות, והקדשנו כמה דקות להדגמה בה השתמשנו ברשת מאומנת כדי לבצע סיווג, וראינו שלפעמים התוצאות מעולות, אבל יש הרבה מקרים שבהם צריך לאמן רשת לצרכים שלנו, לבעיה הספציפית שלנו. בזה יעסוק ה הנוכחי, ואנחנו נתעמק היום קצת יותר בדוגמאות שכבר ראינו, שהיו מעולם הראייה הממוחשבת, וגם נראה דוגמה חדשה. בנושא של רגרסיה ובנושא של דטקציה, כולל ביצוע של לייבלינג, אנחנו נדון בשני וובינארים ייעודיים שיתקיימו בשבוע הבא ובזה שאחריו. אתם מוזמנים למצוא מידע מפורט באתר שלנו, שם גם תוכלו להירשם לוובינאר לוובינארים webinarים האלה ולאחרים, ולצפות בהקלטות של וובינארים מעניינים נוספים שכבר הועברו. אז כאמור, היום בוובינאר אנחנו רוצים לאמן רשת לצרכים שלנו, ויש שתי דרכים לעשות את זה. דרך הראשונה, היא לפתח רשת מאפס. זה דבר שהוא טוב באפליקציות חדשות, או בבעיות שיש בהן הרבה קלאסים אפשריים. או דטה טייפ ייחודי, או דטה סייז מיוחד. לא הייתי ממליץ לנסות את זה בתור דבר ראשון, כי זה מצריך הרבה ידע בדיפ-לרנינג, אי אפשר סתם לחבר שכבות ולצפות שמשהו טוב יקרה מזה. זה מצריך הרבה דאטה עבור הקלאסים שלנו, השונים. זה מצריך חומרה חזקה, כי יש פה הרבה חישובים שכרוכים בתהליך של אימון רשת מאפס, וזה מצריך זמן. כי uh, תהליך uh, פיתוח ואימון של uh, רשת מאפס יכול לקחת ימים, יכול לקחת גם שבועות. למרות שזה יכול לקחת ימים וגם שבועות, אנחנו נראה עכשיו דוגמה שכן uh, יכולה לקחת uh, כמה דקות, דוגמת uh, צעצוע. כמו שאמרתי, לא תמיד זה יהיה ככה, וברוב המקרים זה לא יהיה ככה. הדוגמה שאנחנו נסתכל עליה היא הדוגמה של סיווג התמונות ממאגר אמניסט. אמניסט זה מאגר של הספרות 0 עד 9, כתובות בכתב יד, ואנחנו נרצה ליצור מסווג שידע לקבל את אחת מהתמונות מהמאגר ולהגיד מה הספרה שמופיעה בתמונה. מה שאתם רואים כאן, הדבר הזה זה קוד מטלב. לא כולם מכירים את הסוג הזה של קבצי MATLAB, שנקראים קבצי MLX, זה בעצם ה m fileים החדשים. אפשר ליצור כאלה קבצים על ידי זה שאנחנו הולכים כאן ל-New, LiveScript, להבדיל מהסקריפט הרגיל, ה m file הרגיל, אלה הם קבצי MLX, LiveScript, זה הנוטבוק של MATLAB, האדיטור החדש, אפשר להוסיף כותרות כמו שאתם רואים, להוסיף כישורים, להוסיף תמונות, כמו כאן למשל, להוסיף כל מיני לחצני בחירה, וגם לשלב את התוצאות, את הפיגר ווינדוס, בתוך הקוד. מי שלא מכיר, אז שווה להכיר. אוקיי, אז אני טוען עכשיו את התמונות ממאגר אמניסט, זה מאגר שמכיל 60,000 תמונות. של הספרות 0 עד 9, מגיעות בממדים של 28 ל-28, גרייסקייל, ואתם רואים כאן כמה דוגמאות מתוך המאגר הזה, יש פה איזה 25 דוגמאות של הספרות שכתובות בכתב יד. המאגר הזה גם מכיל 10,000 תמונות שמשמשות את כולם לבדיקת הרשת שהם אימנו, או לבדיקת המסווג שלהם. אנחנו נשתמש בזה אחר כך כדי לבדוק את אחוזי הדיוק של הרשת שעימנו. כדי לבנות את הרשת במטלאב, אני יכול להשתמש באחת משתי דרכים. אני יכול לכתוב פקודות שיגדירו לי את הרשת, וזה מה שאתם רואים למשל כאן. אז הפקודה, image input layer, היא... מגדירה לי את שכבת הכניסה, שמצפה לתמונות של 28 על 28, וכמו שאמרנו, גרייסקייל. לאחר מכן אני משתמש בפקודה הזו, קונבולושן to the layer, כדי uh, להגדיר שכבת קונבולוציה, במקרה הזה עם חמישה פילטרים. והוספתי uh, שכבת רלייו, רקטיפייד לינאר יוניט, שכבת מעקס פולינג, ובסופו של דבר, שכבת fully connected, באורך של 10, כי יש לי עשרה קלאסים אפשריים, כן, הספרות 0 עד 9. וככה עם פקודות אני יכול לבנות את הארכיטקטורה שלי, זה פשוט, הסינטקס במטלאב הוא טוב, הוא, הוא ברור, לא קשה לנחש מה כל פקודה כנוסף, ויש לכם רשימה מלאה של הפקודות שעוזרות לכם להגדיר שכבות בתיעוד. אז זו דרך אחת לבנות רשת במטלב, דרך אחרת היא בצורה גרפית. אם נלך כאן למחיצה של האפס, אז אחד האפס השימושיים זה ה-Deep Network Designer, שגם השתדרג מאוד בגרסה האחרונה, ב-R 2020A. בעצם היום כשאני פותח את האפ, אז uh, הוא שואל אותי מה אני רוצה לעשות היום. האם אני רוצה uh, לבנות רשת חדשה, או אולי לטעון רשת שנמצאת אצלי בוורקספייס, או לטעון רשת מפורסמת כמו אלכסנט, או VGG16 או 19, או רשתות אחרות, כש... הרשתות שמופיע לידן הסימן הזרה הזה, זה אומר שאני צריך להוריד אותן למטלב כדי, כדי לטעון אותן מתוך האפ הזה. פשוט את הרשתות האחרות כבר הורדתי, את הרשתות האלה עוד לא הספקתי. למשל, דארקנט 19 ודארקנט 53 נוספו רק לאחרונה. אבל אנחנו כרגע לא עובדים עם רשת... מוכנה, אלא מפתחים רשת בעצמנו, אז נבחר כאן באופציה של New. ובעצם אני יכול עכשיו להתחיל לבנות את הרשת שלי על ידי בחירה של שכבות מהצד השמאלי של האפ, למשל שכבת input, ואני יכול לשנות את הפרמטרים של השכבה הזאת. כאן, אז למשל ה-input size הוא 28 על 28 על 1 ואחרי זה אני לוקח שכבת קונבולוציה, מחבר אותה, אני יכול לשנות את מספר הפילטרים פה ל-5, כמו בקוד שלנו שכבת רליו, אני לא אתחיל לחפש איפה היא נמצאת, הרשימה כאן די ארוכה, אז אני יכול להיעזר בחלון החיפוש, לכתוב פשוט ההתחלה RE, הנה הוא מצא לי את רליו, מחבר גם אותה. וככה אני יכול להמשיך, אני אעצור בשלב הזה, כי קצת חבל על הזמן של כולנו. אני כן הייתי רוצה להראות לכם כמה פיצ'רים נחמדים באפ הזה, נראה חלק מהם בדוגמה הזאת וחלק בדוגמה הבאה. אז פיצ'ר uh, אחד uh, נחמד, uh, זה שאני יכול לנתח את הארכיטקטורה שהתחלתי לבנות uh, ולקבל כל מיני תובנות uh, לגבי שכבות שלא מחוברות או איזה מיסמאץ' של דאטה uh, טייפס או גדלים. אז אני לוחץ כאן על ה-analyze ומקבל את הדוח. כשהדוח כרגע מעיד על שני ארורס ברשת שלי, בואו נקרא מה הם. אז קודם כל הוא אומר שהשכבה רליו לא מחוברת לשום דבר, האוטפוט של רליו לא מחובר לכלום, וזה נכון, הייתי צריך להמשיך לחבר אותה לפולינג וכולי. זה דבר אחד. דבר שני שהדוח מעיר לי כאן זה שאין לי שכבת אוטפוט לרשת שלי, וזה גם נכון, אני לא סיימתי לבנות אותה. אבל זה כלי מאוד נחמד, שיכול לחסוך לכם הרבה זמן, להבין מה הבעיות ברשת שלכם, אם יש בעיות, ובעצם לא לבזבז זמן על אימון של רשת שלא מוגדרת כהלכה. זה כלי שעובד על רשתות שאתם בניתם, על רשתות שאתם הבאתם, ואפשר להפעיל את ה-Network Analyzer גם באמצעות פקודה מחוץ לגוי הזה, מחוץ לאפ הזה של ה-Deep Network Designer. עוד פיצ'ר נחמד, ומאוד חשוב, זה שאת כל העבודה שאני עושה כאן בצורה אינטראקטיבית, אני יכול להפוך לקוד MATLAB, באמצעות שני קליקים של עכבר. אני לוחץ על Export, ואז Generate Code. Generate Code ממיר לי את הארכיטקטורה שבניתי בצורה אינטראקטיבית לקוד MATLAB. זה קוד ה-MATLAB שהייתי צריך לכתוב, אם לא הייתי מכיר את עובדת קיומו של האפ הזה. וזה בעצם הקוד שגם מופיע כאן, פחות או יותר. אז זה חוסך הרבה זמן, בעצם אפשר לעבוד בצורה גרפית ולקבל את קוד המטלה בשקול, והפיצ'ר שאני אישית הכי אוהב בגוי הזה, זה האופציה ליישר את הבלוקים בצורה אוטומטית, פשוט מסמן את האזור שמעניין אותי, לוחץ על אותו אריינג' ומקבל אישור של החיצים, אבל זה... זה מה שאני אוהב. אוקיי, עוד נחזור לגוי הזה אחר כך, ונראה גם את הלשוניות החדשות שנוספו ב-20A, הלשונית של דאטה והלשונית של טריינינג. בינתיים בואו נלך עם הארכיטקטורה שכבר הוגדרה כאן באמצעות פקודות, ונאמן אותה. עכשיו, כדי לאמן רשת, אני צריך להגדיר את... את הגדרות האימון. הגדרות האימון אני מגדיר באמצעות הפקודה Training Options, תכף אני אסביר קצת יותר על זה. האימון עצמו מתבצע עם הפקודה Train Network. היא מקבלת כאינפוט את הגדרות האימון, את הארכיטקטורה שאני רוצה לאמן ואת התמונות, את הדאטה שלי. אז בואו רגע ננסה לאמן עם ה-inital learning rate שהוא ברירת מחדל במעטלב, שזה 0.01, ונראה איך האימון מתקדם. אז במטלאב יש את ה-training פלוט, שמראה לכם את התהליך של האימון, תוך כדי שהוא מתקדם. אפשר לראות כאן למעלה את ה ואנחנו כמובן רוצים שהוא ילך ויעלה, וכאן למטה את הלוס, שאנחנו רוצים שילך וירד. כמו שאפשר לראות, אחרי חמישה-שישה אפוקס כבר של אימון, הרשת לא מתקדמת לשום כיוון חיובי, אז פשוט שווה לעצור את האימון, חבל על ה... על הזמן ולשנות משהו, או לשנות הארכיטקטורה, או לשנות הגדרות של, ה... של האמון. אז אני פשוט אבחר כאן ב-initial learning rate יותר נמוך, ועכשיו הרשת תנסה להתאמן מחדש, ואפשר לראות שהאמון עכשיו מתקדם בכיוון נכון. בואו ניתן לו טיפה להתקדם, ואני בינתיים מסביר קצת על דברים פה ב-training options. אז ב-training options אני יכול להגדיר מה... אופטימייזר שאני עובד איתו, כן, לקחתי פה את הסטוכסטיק גרדיאנט אסנטוויז ומומנטום, זה הסולבר, אני יכול להגדיר את המיני-בט סייז, אני יכול uh, uh, לשלוט את סביבת האימון, uh, כשלמעשה השורה הזאת היא מיותרת, כי הדפולט במטלב הוא להשתמש ב-GPU כדי לאמן, אתם לא צריכים לעשות שום דבר מיוחד בשביל זה, רק צריכים שיהיה לכם GPU שמטלב תומך בו, שזה אומר GPU של NVIDIA עם קומפיוט קייפיביליטי סביר, ואתם צריכים רישיון לפער ל-computing אחרת, או אם הנחיתם במפורש להשתמש ב-CPU, אז מטל"ב ישתמש ב-CPU, וכמובן שאפשר לבחור גם uh, סביבות uh, אימון ארצות, uh, סביבות אימון אחרות, כמו uh, uh, מחשב uh, חזק uh, אחר, או כמה GPUים, או אפילו ענן. זה ברמה של פרמטר, כן? כמו שאתם רואים, uh, בצד ימין, uh, מה שנפתח לנו פה, כן? זה יכול להיות GPU, מולטי-GPU. CPU או פרלל שבעצם בפ... בפרלל הוא יבחר את הפרופיל הפרללי שאתם הגדרתם במטלאב, זה משהו שמתבצע מכאן, כן? הולכים לפרלל ומגדירים כאן את הפרופיל הפרללי. אוקיי, אז בואו נחזור לטרנינג פלוט, כמו שאתם רואים הוא כבר סיים, 30 אפוקס בדקה, דקה ושש שניות, והגיע לאחוז דיוק די יפה, אנחנו בסביבות ה-90%, אחוז, משהו כזה. על סינגל CPU. אוקיי, okay, אז הרשת שלי המאומנת, אני עכשיו יכול להשתמש בה כדי לבדוק איך היא מסווגת את הטסט הטסטסט שלי, את אותן עשרת אלפים תמונות שיש באמניסט עבור הבדיקה. אז uh, אני משתמש בפקודה לטסט לטסטסט שלי, ואז אני משווה את, ה... את הסיווגים ש... שהרשת סיפגה, אני משווה את זה ל... לאמת. כן, זה ידוע לי מה היא הייתה אמורה להגיד, אז אני בודק כמה פעמים יש לי שוויון, ומחלק ב-10,000, זה בעצם מספר הדגימות שיש לי בטסט, וכשאני מריץ את זה, אני מקבל אחוז דיוק של 92 אחוז. שזה לא רע, כן, עבור רשת יחסית פשוטה, שמכילה סך הכל בלוק אחד של קונבולושן, רליו ופולינג, ולא רע עבור זמן אימון של דקה. כמובן שאפשר לבנות רשת טיפה יותר עמוקה ויותר מתוחכמת. כמו שעשיתי כאן, לקחתי רשת של 15 שכבות במקום 7, שמכילה כמה שכבות קונבולוציה, וגם סוגים אחרים של שכבות שלא דיברנו עליהן עד עכשיו, כמו בש נורמליזיישן. אני לא אקדיש זמן עכשיו לאמן אותה, כי זה לוקח כמה רגעים. אני רק אסווג כבר את ה... את ה... טסט-סט שלי בעזרתה, וכפי שאפשר לראות, ה... ה-accuracy הוא כמעט eh, 99%. אוקיי, okay. אז זאת הייתה הדוגמה לאימון של רשת מאפס, כאמור זה לא משהו שתמיד ייקח דקה וייתן לכם כאלה ביצועים, אבל ראיתם שבסך הכל במטלאפ זה די פשוט. דרך אחרת לאמן רשת לצרכים שלנו היא transfer learning, שזה בעצם לעשות fine-tuning לרשת שמישהו אחר אימן, רשת שמישהו אחר חשב איך להגדיר את הארכיטקטורה שלה, הזין אותה בהרבה תמונות, השתמש בחומרה חזקה וחיכה מספיק זמן כדי שהרשת הזאת תהיה מאומנת, אז אני יכול להשתמש בה אה, לצרכים שלי, להתאים אותה, לפתור את הבעיה שמעניינת אותי. למה שזה יקרה, למה שזה יצליח, אז בעצם הרעיון מאחורי טרנספר לרנינג הוא שהרשת שמישהו אחר אימן, והרשת שהיא טובה, אז הרשת הזאת, בשכבות הראשונות שלה, היא פיצ'ר דיטקטור מעולה, היא יודעת לגלות פיצ'רים בסיסיים בשכבות הראשונות, וזה אומר אדג'ים, נגיד אג' בכיוון אופקי, אג' בכיוון אנכי, אג' בזווית 45 מעלות, היא יודעת לגלות צבעים. בשלבים יותר מתקדמים של הרשת, בשכבות יותר עמוקות, היא יודעת לגלות כבר דברים, דברים יותר מורכבים כמו צורות. ובעצם אותי זה לא מעניין איך היא למדה לגלות את הדברים האלה, כי צורות או אג'ים או צבאים זה דבר שמשותף אה, לכל התמונות ולא משנה איך היא למדה לעשות את זה. אני הולך להשתמש בזה ובעצם לאמן רק את השכבות העמוקות ביותר, שהן כבר מגלות אה, פיצ'רים שהם ספציפיים. לבעיה ש... שאיתה אני מנסה להתמודד. זה הרעיון בעצם להעביר את הלמידה, טרנספר לרנינג, שהרשת למדה, אל הבעיה שמעניינת אותי. ומה שאני הולך לעשות, מיד זה יהיה לקחת את רשת אלכסנט, הרשת המפורסמת הזאת, שיודעת לסווג תמונות לאלף קלאסים. ואני הולך להזין אותה בתמונות של כל מיני סוגים של רכבים, ואני ארצה שהיא תגיד לי האם אני רואה תמונה של מכונית, או רכב פני שטח, או פיקאפ טראק, או ון, או uh, ביג טראק, משאית. עכשיו היתרון בעבודה בטרנספר לרנינג, להבדיל מאימון של רשת מ-0, הוא שזה בעצם מצריך ממני פחות זמן, במקום ימים או שבועות, פה זה יכול לקחת דקות או שעות, כמובן תלוי במידת הדמיון בין הבעיה שלי ובין הבעיה שהרשת המקורית פתרה. זה לא מצריך ממני הרבה תמונות גם, לא מחייב אותי בחומרה חזקה, וגם לא מצריך ממני יותר מדי ידע בדיפ-לרנינג, כי אני כבר לוקח ארכיטקטורה שמישהו אחר חשב איך לתכנן אותה ככה שהיא תדע להביא תוצאות. אוקיי, okay. אז נקפוץ לדוגמה. אז הדאטה שלי נמצא בתיקייה שנקראת Image e Set Final, אפשר למצוא, למצוא אותה כאן, אם נקפוץ רגע... ל-Windows Explorer, אז יש לי כאן תיקייה שקראתי לה אימצת סט פיינל, ובפנים יש חמש שתה תיקיות, שבכל אחת יש תמונות מה... מהקלאס ש... שבעצם אפשר לראות אותו כאן בשם של התיקייה, אז למשל מכוניות, cars, יש לי כאן הרבה תמונות של מכוניות, בואו נראה איזה אחת לדוגמה, אז זו תמונה אחת, עוד אחת, אז אלה הן המכוניות המשפחתיות, יש פה סך הכל 3,000 תמונות כאלה, ולמשל לבנים, יש לי 830, אפשר לראות כמה ונים לדוגמה. אוקיי, סך הכל יש לי כאן בתיקייה הזאת, ב-Image Set Final, יש לי כ-8,000 תמונות, זה לא דבר פשוט לטעון למטלאב, אלמלא הפקודה image data store. ללא הפקודה הזאת זה היה דבר מאוד קשה, image data store בעצם מצביעה לי על הנתיבים אל הקבצים השונים, היא לא טוענת אותם ל-Workspace במכה, היא כל פעם שהיא צריכה לקחת איזשהו מיני מיניבט שזה תיקח, וככה אני לא מגיעה לבעיות של זיכרון. אז בעצם אני אומר ל-Image Data Store, תפני אל התיקייה הזאת, image set final, תקחי גם את התת-תיקיות, כן, include subfolders true, ומאיפה יגיעו השמות של הקלאסים השונים, של הלבלים, אז זה בעצם מה-Folder name. זה מה שעשיתי פה. ואני יכול להפעיל על האובייקט הזה שנוצר לי את המתודה של counted label הזה, יראה לי כמה יש לי מכל קלאס. אז ראינו שבמכוניות יש 3,000 ואין אם 830. אוקיי. עוד דבר שאני יכול לעשות עם ה-Image Data Store אובייקט הזה, זה לפצל אותו לסטים של אימון, בדיקה. וכולי, אז זה באמצעות הפקודה Split-Each Label, אני מחלק את הדאטה-סט שלי ל... בעצם 70 אחוז ילך לטרנינג סט, והיתר לטסט סט, יכולתי גם לעשות את זה כ-70, 15 ו-15 ואז לקבל גם ולידיישן סט. החלוקה היא רנדומלית והיא מה שנקרא Stratified, זה אומר שזה זה לא 70 אחוז מהתמונות ילכו לטרנינג סט, אלא זה יותר... מיוחד מזה, זה אומר ש-70% מהקארס ילכו לטרנינג, 70% מה-vendz ילכו לטרנינג, 70% מהטראקס ילכו לטרנינג, זאת אומרת, אני אשמור על אותם יחסים של הקלאסים שלי גם בטרנינג סט וגם בטסט סט. לא, אני לא אגיע למצב שאתאמן על כל הקלאסים למעט קלאס מסוים. אז זה מה שעשיתי כאן. כמו כן, אני גם יכול להגדיר ל-image data store object, אני יכול להגדיר פונקציה טעינה מותאמת אישית, custom read function, אתם רואים את זה כאן. אפשר לראות למשל, פונקציית הטעינה שלי, מה היא עושה, היא עושה resizing לתמונה, קצת מזיזה, מרפדת. אני יכול לעשות את זה מפה. עכשיו, אמרנו שאנחנו הולכים לקחת את אלכסנט ולשנות אותה. אז כדי לטעון את אלכסנט למטלאב, כמו שאתם יודעים, בפקודה אחת אני יכול לעשות את זה, נט שווה אלכסנט, כמובן בפעם הראשונה הייתי צריך רק להוריד את אלכסנט למטלאב, ואת זה אני עושה על ידי אה, התפריט הזה כאן של add-ons, Get add-ons, כותב אלכסנט, ופעם אחת אה, אני צריך לעשות את זה, ו, והרשת אה, מותקנת לי במעטלם, ואז אני יכול לקרוא להם פקודה אחת. היום, אגב, מ-20A אפשר לקרוא לארכיטקטורות השונות, גם אם לא הורדתם אותן. אה, זה פשוט אה, ייטען בלי המשקלים. אז אה, אפשר לראות את הארכיטקטורה, אבל לא, לא תראו את המשקלים, יש לזה שימושים. אוקיי, okay, אז uh, טענתי את אלכסנט, uh, אפשר גם לראות את השכבות של אלכסנט. אז uh, בסך הכל, uh, משהו שאני צריך לשנות כאן זה השכבה הזאת של הפולי קונקטד, זה שינוי מתבקש. Uh, כמו שאנחנו יודעים, אלכסנט יודעת לסווג בין אלף קלאסים, אנחנו רוצים עכשיו שהיא לנו רק בין חמישה, אז אני צריך לשנות כאן את ה... אורך של הוקטור שיוצא לי מהשכבה הזאת ל-5, וגם השמות של הקלאסים, אלה כבר לא השמות של הקלאסים שאלכסנט יודעת לסווג אליהם, אלה הם השמות של התיקיות שלנו. אז כדי לשנות את הארכיטקטורה, שוב, יש לי שתי דרכים. אני יכול לעבוד עם המשק הגרפי, תכף נראה את זה, או שאני יכול לעבוד עם שורות קוד. אז במקרה של עבודה עם שורות קוד, איך אני משנה רשת במטלב? באותה מידה שבה אני משנה, באותה דרך שבה אני משנה וקטור במטלב או מטריצה, או שורה במטריצה במטלב, פשוט כותב את השורה הזאת מחדש, או כותב את האיבר הזה בווקטור מחדש. אז פה אני פשוט כותב את השכבה הזאת מחדש. שכבה 23, אני פשוט רוצה לבנות אותה מחדש, fully connected, שכאן זה המספר 5, זה מחושב פה בשורה מקודם. Ee, זה דבר אחד, ואני בונה את השכבה עם השמות של הקלאסים, בעצם מאפס אותה אה, כאן. אז יש לי את הארכיטקטורה החדשה שלי, כמו שאתם רואים, חמש, אה, וקטור באור חמש יוצא כאן, מהפולי קונקטד. ועכשיו, אה, כדי אה, לאמן את הרשת עם הדאטה החדש שלי, אני הייתי רוצה שהרשת לא תשתנה יותר מדי בשכבות הראשונות שלה. של, אמרנו, השכבות שמגלות את הפיצ'רים הבסיסיים, או צורות, אני כן הייתי רוצה שמרב המאמצים יוקדשו לאימון של השכבות העמוקות יותר, למשל, השכבות שהרגע שיניתי. אז כדי שהשכבות הראשונות לא ישתנו, אני יכול להשתמש בפקודה שנקראת freeze-weights, כדי להקפיא את הקצב השתנות של המשקולות. מכיוון שאלכסנט ניתנת למטלאב מראש, עם קצב השתנות מאוד נמוך לשכבות האלה, אז אני לא אעשה את זה, מה שאני כן אעשה זה יהיה להאיץ את קצב האימון של השכבה הזאת שהרגע נגעתי בה, fully connected, כן? זה end מינוס 2, זה שכבה 23, אני מאיץ את ה-learn rate של המשקולות ושל הבייסים. עוד דברים שאני יכול לעשות, אני יכול להגדיר כל מיני פונקציות עזר, כמו למשל, לעצור את האימון אם אני משיג אחוז דיוק מסוים, זה מה שקורה פה, וכאן אני מגדיר את הגדרות האימון, אז שוב, בחרתי אופטימייזר כמו קודם, את אותו אחד, שולט כאן על המיני בייט סייז וכולי, יש כל מיני הגדרות, אפשר לראות בתיעוד של ה-training options, ו... את האימון אני מבצע שוב עם הפקודה הטרי-נטוורק, מקבלת כאינפוט את הטרנינג סט שלי, את אותם 70% מהתמונות, את הארכיטקטורה של האלכסנט שהרגע שיניתי, ואת הגדרות האימון שהגדרתי שנייה קודם. אז נעצור רגע בשלב הזה ונקפוץ ונראה איך הגוי מאוד עוזר לנו לעשות את העבודה בצורה קלה. אז ראינו שלגוי אני יכול לטעון גם ארכיטקטורות מאומנות, כמו אלכסנט, אני גם יכול להכניס לגוי הזה רשתות מסביבות אחרות של Deep Learning. אם uh, מצאתם איזושהי רשת שמומשה עם פייטורג', אז אני יכול להכניס אותה למטלאב עם פקודה אחת, uh, דרך הפורמט של ה-ONNX, אז uh, אני יכול להכניס אותה ואז לטעון אותה ולשנות אותה במטלאב, ולהמשיך בעצם, uh, בעצם לעבוד עם מטלאב. Uh, ולשנות את הרשת הזאת כאילו שהיא מלכתחילה פותחה במעטלב, אפילו שהיא הגיעה מסביבה אחרת. אז אני עכשיו אטען את אלכסנט. אפשר לראות שכשעומדים על רשת מסוימת, אז הוא נותן איזשהו פריוויו לגביה, גם לגבי הארכיטקטורה שלה, הצורה, וגם לגבי העומק שלה, הגודל שלה, איזה אינפוט היא מצפה לו מבחינת ממדים. אז ניתן את אלכסנט. ועכשיו uh, אני uh, צריך בעצם לשנות את השכבה ה-23, את זו, את הפולי קונקטד, אז אני מוחק אותה ומכניס שכבה חדשה, בואו נחפש פה פולי, פולי קונקטד, שם אותה פה, מחבר, מחבר, משנה פה ל-5, ושוב גם את ה-classification layer אני צריך לשנות, בעצם מוחק אותה, מחבר, מאוד פשוט לעשות טרנספר לרנינג ב ושוב, אני יכול גם לייצא את הרשת, או קוד matlub של הרשת, אבל לא נעשה זה, כבר ראיתם את זה. כן, הייתי רוצה להראות לכם את שני הטאבים האחרים. אז לגבי הטאב של הדאטה, זה משהו חדש, זה מ-20A, אני בעצם יכול, את כל הפעולות של הניהול של הדאטה שעשיתי קודם, עם שורות קוד, אני יכול לעשות את זה דרך הגוי הזה, בלי לכתוב שורת קוד. בעצם אני מצביע כאן אל התיקייה שאליה אני רוצה לפנות, או אם יש לי כבר אימץ דאטסטור אובייקט במטלב, אז אני יכול לפנות אליו, אבל אני רוצה לפנות לתיקייה, איזו תיקייה? ראיתם אותה כבר, התיקייה של ה image set final. עכשיו, אני גם יכול להגדיר את האוגמנטציות שאני רוצה לעשות מפה. כמובן שאפשר להגדיר אוגמנטציות גם עם שורות קוד, ואפשר גם להגדיר אוגמנטציות יותר מתוחכמות ממה שרואים פה כרגע, אבל זה מאוד נוח שאפשר לעשות לפחות אוגמנטציות בסיסיות מכאן. ואת ה validation Set שלי אני יכול לטעון מתוך תיקייה, או מתוך אובייקט של image data store שיש לי ב-work או בכלל לא לעבוד עם ולידציה, אבל אני ארצה כמובן לפצל מהData Set הראשי שלי. נגיד 30% אחוז לוולידציה, אז אני לוחץ עכשיו על אימפורט. שוב, כל מה שעשיתי קודם עם פקודות, אני יכול לעשות בצורה מאוד נוחה פה עם הגוי, וגם לקבל את הקוד השקול. אז הנה כאן, זה ההתפלגות בעצם של התמונות שיש לי מכל קלאס. זה הטרנינג סט שלי, זה הוולידיישן סט שלי, אפשר לראות שההתפלגות זהה, פשוט כמות התמונות היא שונה. מה-cars נשארו לי כ-2,100, כן, היו לי 3,000, נשארו לי 2,100, 70%. אוקיי. Okay. בשלב הבא, האימון. אז גם את הגדרות האימון אני לא חייב להגדיר במעטלב אה, עם פקודות, אלא אני יכול עם הגוי, שוב, זה חדש, זה מ-2020, 2020, 2020 -A. אז את הגדרות האימון אני יכול להגדיר מכאן, למשל, לבחור את האופטימייזר שלי, למשל, לשנות את ה-Nishal Learning Rate, כמה אפוקס אני רוצה לרוץ, מה מיני bit size, מה סביבת ההרצה שלי, כן, CPU, GPU, ענן וכולי. הכל אני יכול לשלוט מכאן, ובסוף גם לבצע את האימון כאן על טריין. ואז ייפתח לי שוב הגרף של ה-training accuracy plot. אז אני לא אעשה את זה כעת כי חבל לי טיפה על הזמן, אבל ראיתם שבעצם עם הגורי אני יכול לעשות כמעט הכל עבור בעיות קלסיפיקציה. ועבור uh, בעיות שהן לא קלסיפיקציה, לפחות אני יכול להגדיר את הארכיטקטורה בצורה נוחה ולחסוך לעצמי את הצורך להיזכר ואיך קוראים לה פקודה, או מה הסינטקס שלה. אוקיי, okay, אני לא אאמן, כאמור חבל לי טיפה על הזמן, אני כן אטען uh, תוצאות של אימון uh, שהרצתי בעבר. ועכשיו אני אקח את ה-30% מהתמונות ששמתי בצד עבור הטסט שלי ואני אסווג אותה, עם הפקודה classify ואני יכול להציג עכשיו, או למשל, איזשהו היט נחמד שמראה לי כל... כל קלאס, לאילו קלאסים הוא... הוא סווג, אז למשל הביג טראקס, למשל היה אה, ביג טראק אמיתי אחד שסווג כוון. כמובן שזה לא בהכרח סימטרי, כן, אנחנו רואים שוונים דווקא שניים סווגו כביג טראקס. כמובן שהיינו רוצים שיהיו לנו רק אפסים מחוץ לאלכסון, אבל אה, הסיווג שלנו אינו מושלם. אה, אפשר לייצר קונפילוז'ן מטריסס יותר מתקדמות אה, גם במטלאב. למשל, אה, כאן אנחנו רואים בעצם את הדיוק באחוזים, אפשר לראות שהקלאס שהדיוק בו הכי נמוך זה הקלאס החמישי, הקלאס החמישי זה, זה הקלאס של הוונס, תכף נראה, זה הקלאס של הוונס, וזה פשוט הקלאס שהיו ממנו הכי מעט דוגמאות, יכול להיות שאם היינו מוסיפים דוגמאות אז הדיוק פה היה עולה, אבל עדיין, 98% זה, זה יפה מאוד, אם נלך על לה, האלכסון וניקח ממוצע, אז זה בעצם הדיוק הממוצע פה של המסווג שלנו, 99% לבעיה של חמישה קלאסים. לאמן את זה לקח משהו כמו 20 דקות או משהו כזה עם GPU אחד, זה, זה לא רע בכלל. אה... אוקיי? כן הייתי רוצה להראות לכם עוד כמה דברים, למשל עוד כמה יכולות ויזואליזציה שיש במטלב, למשל, אם אני אסתכל על התמונה הזו, ואני אכניס אותה לרשת. אני יכול לראות מה ה-activations של השכבות השונות והערוצים השונים. אז למשל, ה-activations במוצא שכבת הקונבולוציה הראשונה, אני משתמש בפקודה activations. מה זה בעצם activations? אז בעצם אתם רואים כאן את התמונה בקטן, גם פה בקטן, גם פה בקטן, ופה יש תמיד שורת רווח בין כל שורות, כל שתי שורות. Uh, זו בעצם התמונה שלי, ואפשר לראות את התגובות של הערוצים השונים לתמונת כניסה הזאת. אז uh, למשל, הערוץ הזה, אפשר לראות שאיפה, שיש לי uh, צבע לבן בתמונה, הוא מגיב בשחור, הוא מגיב uh, שלילי חזק. Uh, זה, uh, זו תגובה שלילית חזקה, יש גם תגובות... Uh, חיוביות eh, חזקות, למשל כאן, איפה שיש לבן, אז הוא גם מגיב עם לבן. זה בשכבה יחסית eh, ראשונה ברשת, אם נתקדם טיפה, נגיד לשכבת הקונבולוציה החמישית, eh, שבאזור eh, השכבה ה-14, או משהו כזה מתוך ה-25 שיש באלכסנט, eh, אפשר לראות את התגובות של הערוצים השונים שלה, ואני אעשה זום לאחת ה, לאחד הערוצים, ואני אציג לכם אותו לצד התמונה שהכנסתי, אז אפשר לראות שמצאתי כאן ערוץ, שמגיב חיובי חזק לגלגלים והאזור של לוחית הרישוי. שזה דבר נחמד, זה כבר פיצ'ר מתקדם שהוא ספציפי לבעיה שלי, והרשת בעצם למדה למצוא אותו. זה כבר לא אדג', זה כבר לא uh, צבע, אלא זה תגובה, זה לא תגובה גם לצבע לבן, כי אחרת הוא היה מגיב פה לפס הפרדה. Uh, זה תגובה לפיצ'ר ספציפי לבעיה, כן? גלגלים, לוחית רישוי, אפשר לבדוק את זה למשל עם תמונה אחרת. וגם עם תמונה אחרת, אפשר לראות שהוא מגיב חי... חיובי חזק באזור של הגלגלים ולוחית הרישוי. זה יופי בעצם בדיפ-לרנינג, הרשת פה למדה לזהות לבד מה הפיצ'רים שהם מעניינים וחשובים בשביל הסיווג של הקלאסים שלי. אפשר גם לייצר במטלאב Deep Dream Images, זה באמצעות הפקודה Deep Dream, אני יכול להריץ את הקוד הזה, זה לוקח כמה, כמה שניות, אז אולי פשוט נעצור את זה באיזשהו שלב. בעצם בדיפ-דרים אני מריץ את הרשת בצורה הפוכה, ושואל אותה, מה התמונה שאם אני אכניס לך אותה בכניסה, את תגידי, במידת הביטחון הכי גבוהה שאפשר, שמה שאת רואה כרגע זה ביג טראקס, או עוד מעט תייצר לי תמונה כזאת עבור קלאס אחר, שזה הקארס. אז גם דיפ דרום אימג'ז אפשר לייצר במאטלה. עצרתי את זה, כי זה לוקח כמעט דקה. בואו נתקדם טיפה. אז בעצם, עכשיו, כשיש לי את ה... רשת המאומנת שלי, וראינו שהיא עובדת בסך הכל יפה. אני יכול להגדיר, להגריל כל מיני תמונות עם רנדאיי, ולעשות אה, להן קלאסיפיקציה ולראות מה מידת הביטחון של הרשת בתשובה שהיא נתנה. זאת אומרת, קלאסיפה יודע להחזיר לי לא רק את ה-label, אלא גם מה מידת הביטחון של הרשת בסיווג שהרגע ביצע, אז למשל, על הדבר הזה, היא אומרת שזה מכונית במידת ביטחון של 100%, או על הדבר הזה, היא אומרת שזה pick-up אה, track אה, גם, מאה אחוז. העניין הוא שאם אני אקח למשל את התמונה הזו, שנייה, נסגור את הפיגר הזה, נרץ את זה שוב, התמונה הזו, ואני אכניס אותה למטלאב, לרשת, ואני אגיד לרשת... Uh, אני אשאל את הרשת מה היא רואה כאן, אז אני לא יודע מה אתם uh, הייתם אומרים בתור תשובה, או אולי הייתם אומרים מכונית, בגלל המכונית הזאת שיש כאן, אבל uh, ברור שהשאלה הזאת היא לא שאלה טובה, כי התמונה שלי לא מכילה רק את האובייקט שמעניין אותי, אלא מכילה עוד דברים, וגם התשובה של הרשת היא בהתאם. תכניסו שטויות, תקבלו שטויות. הרשת אומרת שהיא רואה כאן ביג טראק, ולא סתם שהיא רואה ביג טראק, היא רואה ביג טראק במידת ביטחון של כמעט 100%. אפשר להפעיל כל מיני טכניקות, כמו Class Activation Mapping שהראיתי בוובינר הקודם, ואז בעצם לראות מה האזור החם שהרשת, שבעצם הטעה את הרשת וגרם לה להגיד את מה שהיא אמרה. אני מניח שזה האזור הזה, שנראה כמו החלק האחורי של משאית, וזה החלק הקדמי. לא בדקתי, אבל אפשר לבדוק בקלות. בכל מקרה, התשובה היא תשובה לא טובה, מכיוון שהשאלה לא הייתה טובה. הייתי צריך לסמן רק את האזור שמעניין אותי, לחתוך אותו ולהכניס את החלק הזה לרשת, וזה מה שבעצם קורה כאן בקטע קוד הבא. אני עובד כאן עם System Objects, למי שלא מכיר, יש לנו וובינר על זה בסוף החודש. אז אני מגדיר כאן Video Reader שקורא לי Video File. ואת uh, מה שזז לי בתמונה, אני אזהה בעזרת uh, foreground detector. נעשה קצת פעולות של בוב-אנליסיס. שוב, למי שלא מכיר את הסינטקס הזה, אלה System Objects של ה-Computor Vision Toolbox. Uh, ובעצם אני הולך לחתוך בתוך הסרטון שלי, כל פעם אני אחתוך את מה שזז, ורק את זה אני אכניס לרשת ואני אבקש ממנה לסווג. אז זה בעצם מה שקורה כאן בקטע הקוד הזה, כאן מתבצע החיתוך, ואז אני מכניס את התמונה החתוכה לרשת ועושה קלסיפיקציה, תהיה לכם גישה לכל הקוד הזה, אני אראה לכם כיצד. אוקיי, אז הנה, אפשר לראות את הווידאו שלי, את התמונות זזות, והמכוניות וה... זזות, והרשת מסווגת כל כלי רכב לקלאסיה לו, וגם רושמת את מידת הביטחון, והכל רץ פה בלייב. אוקיי. Okay. אז yes. מה, ש, מה שעכשיו נעשה, no. ואתם שומעים כבר במצגת, הדוגמה האחרונה שלנו Left. היא תהיה דוגמה של right. uh, קלסיפיקציה של uh, פקודות קוליות. בעצם אנחנו גם נריץ את זה בלייב, אני אגיד אה, פקודות קוליות, והרשת שלי תגיד מה בעצם המילים שאני אמרתי. ומה שיהיה מיוחד בדוגמה הזאת, מעבר לזה שהיא לא דוגמה רק של עיבוד תמונה, אלא יש פה קצת גם אותות אודיו, אה, מה שיהיה מיוחד זה שאני אראה לכם גם איך לשלב custom layers בתוך הרשת שאתם בונים. אז ראינו דרכים לבנות רשת עם פקודות בסיסיות של MATLAB, או עם הגוי, ועכשיו אנחנו נראה גם איך אפשר לשלב שכבה שאתם המצאתם, שכבה שהיא לא שכבה סטנדרטית שמגיעה עם המטלאב, אפשר להשתמש בזה גם בשביל לפתח כל מיני loss functions מתקדמות, אז נקפוץ לדוגמה. מה שאני הולך לעשות עכשיו זה... לטעון אה, מאגר של אה, הקלטות מתוך אה, האתר הזה שמופיע לכם פה הקישור שלו. אה, נאזין גם לחלק מההקלטות האלה. אה, מה שאתם רואים כאן, ה-audio data store, כמו שיש את ה-image data store, אז יש את ה-audio data store, זה משהו שנוסף ב-R 2018, b והוא עוזר לעבוד עם audio files, עם אה, כמות גדולה של אה, audio files, ולנו יש כמות גדולה, יש פה... אלף קבצים. בעצם הקבצים האלה זה הקלטות של אנשים שונים, או לפעמים אותם אנשים, שאומרים מילים מסוימות. אפשר לראות דוגמה, למשל המילה דאון. אז יש פה כל מיני הקלטות של אנשים אומרים את המילה דאון, ואפשר לשמוע. דאון. או למשל את זה. דאון. Down. וככה יש לנו גם דוגמאות ממילים אחרות. וכאמור, אנחנו רוצים לפתח מודל Deep Learning פשוט, שמאתר נוכחות של פקודות קוליות מסוימות באודיו בזמן אמת. אז מה שאני אה, הולך לעשות זה לבחור מה המילים שהייתי רוצה שהמודל שלי יתמקד בהן, אז אה, שוב, יש פה הרבה אה, מילים שמוקלטות. אני הלכתי על המילים האלה, אה, yes, no, up, down, left, right, אה, on, off, stop וgo. אלה המילים שאני ארצה שהמודל שלי ידע לזהות. את כל שאר המילים אני אה, אתייג בתור unknown. מכיוון שיש לי איזשהו חוסר איזון בין המילים שאני רוצה לזהות לבין כל השאר, ומכיוון שאני גם ארצה להאיץ את העיבוד, אני אכלול רק חלק מהמילים שהן unknown, וככה אני בעצם אשאר עם 32 אלף קבצים, מתוך ה 65 אלף שהתחלתי איתם. יש לי כ-2,400 דוגמאות מכל אחת מהפקודות הקוליות שאני רוצה לאתר, ו-8,200 מכל השאר. במאגר, אגב, שהורדתי, יש גם שני קבצי טקסט, שמגדירים באילו קבצי אודיו כדאי להשתמש עבור סט הוולידציה וסט הבדיקה. וזה פשוט כדי שלא תהיה אמירה של אותה המילה על ידי אותו, אותו בן אדם. אז אפשר לראות את זה כאן, אלה הם הקבצים, הטסטינג ליסט והוולידיישן ליסט. למשל, אם נפתח את הוולידיישן ליסט, אז אלה בעצם השמות של הקבצים שאמורים ללכת לוולידציה. Okay. אוקיי. אז, אז שוב, אני בעצם לא מחלק את הקבצים בין הסטים השונים בצורה אקראית, אלא עובד, משתמש בטקסט פיילס האלה בשביל לעשות את הספליטינג, וכך אני מקבל כ-25,000 קבצים בסט של האימון, וכ-3,500 קבצים, כמו שאתם רואים פה, 3,400 ופה 3,400. בכל אחד מהסטים האחרים. זה הסט של האימון, 25,000 קבצים, סך הכל 32,000. כדי uh, להשתמש ב-CNN, אני צריך להפוך את הסיגנל החד-מימדי הזה של האודיו לסיגנל דו-מימדי, ומה שאני אעשה זה פשוט להמיר כל סיגנל לאספקטוגרמה שלו. זה תהליך שלוקח כמה דקות, אז כדי uh, לקצר טיפה את התהליכים, אני פשוט אטען uh, mat file שכבר הכנתי מראש. Uh, ועכשיו יש לי בעצם את הספקטוגרמות של כל האותות החד ממדיים, בואו נצייר רגע כמה מהאותות ואת הספקטוגרמות שלהן. Uh. אז ראינו פה את האותות ואת הספקטוגרמות שלהם, ועכשיו בעצם זה שוב בעיה של uh, סיווג של תמונות מקלאסים שונים. עכשיו, רשת רובסטית, היא תדע לזהות קטעי קול שמכילים רעשי רקע, או קטעי קול שבהם לא נשמעת המילה שהיא אומנה לזהות. במאגר שהורדנו מקודם, יש גם תיקייה עם קבצים שמכילים רעשי רקע בלבד. אפשר להאזין לכמה מהם לדוגמה. למשל, פה בבקגאונד נויז, אז יש פה למשל איזשהו ברז, בוא נשמע את זה. ויש פה עוד כל מיני קבצים. ומה שאני עושה, זה יהיה לחשב גם את הספקטוגרמות של הרעשים. ושוב, נפצל את הסט לסטים של אימון, ולידציה ובדיקה. אוקיי, אז זה, זה בעצם מה שקורה בתא הזה, ה-Background Spectrograms כאן. כדי להקטין את הסיכוי לאוברפיטינג, overfitting אני אה, אנפח בצורה מלאכותית את ה סט, set, אה, שוב, זה מה שנקרא אוגמנטציה, ואמרתי, יש פקודות במטלאפ שעוזרות לבצע אוגמנטציה, כשה-Augmented image data store שנוספה ב-R 2018, מייצרת לי את המידע בזמן אמת במהלך תהליך האימון, והיא מזינה אותו לרשת, כלומר, אין שמירה של ספקטוגרמות חדשות בזיכרון, אה, ויש גם פקודות אחרות לאוגמנטציה, אה, אני צריך להסתכל גם על uh, Transform. אוקיי, okay, ההגדרה של הארכיטקטורה של הרשת, אז הנה, כאן זה מתבצע. אני מייצר רשת יחסית קטנה, ומגדיר פונקציית לוס מותאמת אישית באמצעות ה-Custom Layer Interface שנוסף ב-R2017B. זה הממשק שמאפשר לכם להגדיר סוגים חדשים של שכבות שלא קיימות במטלאב. אז שוב, כאן זה ה-Image Input Layer, Convolution, Bash Normalization וכולי, וזה, uh, הדבר הזה, ה-Wated Classification Layer, זה uh, custom Layer שאפשר לראות אותה כאן, זאת השכבה שהגדרתי בעצמי, כמה שורות קוד. את הרשת כמובן גם יכולתי להגדיר באמצעות הגוי, שוב, לא עם שורות קוד, וכמובן שגם את הרשת עכשיו שהגדרתי עם שורות קוד, אני יכול להכניס לגוי. אפילו שיש ב-custom layer, אני יכול להכניס גם את זה לגוי ולהמשיך לעבוד עם הגוי ולעשות את האימון דרך הגוי. אז יש לנו uh, Data, יש לנו ארכיטקטורה של רשת, מה שנשאר זה רק להגדיר את הגדרות האימון ולאמן. אז uh, Training Options מכאן, אתם כבר מכירים את האפשרויות השונות. Ee, נקטין פה את ה-learning rate בפקטור של 10 אחרי 20 אפוקס, אה, זה מה שקורה כאן, learn rate drop factor אה, וה-learning rate drop period. האימון עצמו אה, לקח כמעט אה, 36 דקות על המחשב שלי, אז אני לא אאמן, לא אפשר לראות פה בשקפים mm -hmm. את ה-training uh, accuracy plot, איך הוא, איך הוא היה נראה בסוף התהליך. אה, הדיוק של הוולידציה עמד על 95%, כמו שאתם רואים. נעריך כעת את הביצועים של הרשת המאומנת, אז uh, אתם תראו שהדיוק שלה על ה-training set ללא אוגמנטציה ועל ה-validation set הוא די גבוה. אז uh, Training Set, uh, Ero, 3%, ולידיישן Ero, 5%, וכאן אתם רואים גם את ה-Confusion Matrix. אפשר לראות uh, שהבלבול הגדול ביותר הוא בין המילים שנשמעות דומה, כמו uh, No ו-Go, או בין, uh, בין uh, למשל uh, No ו-Down, No ו-Down, גם 5. וכמובן יש גם הרבה בלבול בין המילים מהקטגוריה של ה-Unknown ואחרות. התצוגה הזאת, ה... שאתם רואים כאן, זה בעזרת הפקודה Confusion chart, שנוספה ב-R 2018. b כשעובדים בסביבות שבהן יש אילוצים של משאבי חומרה, כמו למשל טלפון נייד, אז יש גם משמעות לכמות הזיכרון ובמשאבי ובשמה... המחשוב שהרשת דורשת. אז מה שאתם רואים כאן בקטע הקוד הזה, Uh, בעצם אני בודק מה גודל הרשת בקילובייט ומה מהירות החיזוי הממוצעת שלה עבור אות אחד. כשאני עושה שימוש ב-CPU, אז uh, זה מה שקיבלנו כאן, 300K uh, Network Size, וזה המהירות, uh, פחות מחמישה מילי שניות על CPU. ניתן לבדוק גם את הביצועים של הרשת על אודיו שנקלט בזמן אמת, uh, על ידי המיקרופון של המחשב. זה בעצם מה שעושה הקוד שמופיע כאן. והקוד בעצם יציג לי את האות שנקלט, את הספקטוגרמה ואת הקלאס של האות במידה ואין רעש רקע. אז בואו נעשה ניסוי בלייב, אני אגיד כמה מילים. left, right, off, off, go. אז ראיתם שהרשת... בסך הכל עושה עבודה יפה, קצת היה לה קשה עם עוף. אני יכול גם להגיד לה מילים שהן מהקטגוריה של unknown, כמו שאתם רואים כרגע, שהיא גם אומרת שזה unknown. אפשר לקחת גם מילים כמו למשל 7, 1. אז אלה הן מילים שהרשת לא אומנה לזהות, ובגלל זה היא גם נותנת את, את התשובה unknown. מי שרוצה את הקוד שהשתמשתי בדוגמה הספציפית הזאת, אז זה חלק מה-help, ולגבי שתי הדוגמאות האחרות, תכף תראו קישור. הדוגמאות בוובינר הזה היו רק של סיווג תמונות, גם הדוגמה מתחום האודיו הייתה באופן מעשי דוגמה של סיווג תמונות, אבל כפי שאמרתי בעבר, אפשר במטלב לעשות AI בצורה ישירה גם עם טיפוסי מידע אחרים, אותות חד-ממדים, אודיו, מערכי מידע נומרי, גם טקסט, אז יש לנו גם תמיכה, כן, ב-RNNים, LSTM וכולי, ואנחנו לא תומכים רק בתמונות. וגם לתמונות אפשר לעשות במטל"ב דברים שהם לא סיווג, כמו רגרסיה ודטקציה, ואמרנו שיש על זה וובינארים בשבוע ובשבועיים הבאים. ואפשר במטל"ב גם לפתח ארכיטקטוריות יותר מתקדמות ממה שראינו, כמו גנים, רשתות סיאמיות, אוטואנקודרים וכולי. בשביל זה כדאי להשתמש בפקודות שמופיעות על המסך, שנוספו ב-R 2019B, DLRA, DL Network וכולי. יש המון דוגמאות בהלפ, איך לפתח גנים ורשתות סיאמיות וכולי. אפשר גם לבצע reinforcement learning במטלאב, וזה בעזרת ה-reinforcement learning toolbox שנוסף ב-R 2019A. לסיום, נזכיר שוב מספר מקורות מידע ולמידה שימושיים שהזכרנו גם בוובינר הקודם. אז יש את הדף של ה-Deep Learning במטלאב, ושוב, כשתלחצו במצגת זה יביא אתכם לקישור. יש את ה-HandZone, שהוא חינמי, ואתם מוזמנים לנסות, אמור לקחת כשעתיים, שעתיים וחצי, לא מצליח מכם שום דבר, אפילו לא רישיון למטלאב, אתם רק צריכים שם משתמש וסיסמה באתר של מטרוקס, שזה, שזה בדיוק חצי דקה של הרשמה, ואז אתם יכולים אה, להתנסות בדיפ-לרנינג במטלאב, כולל טרנספר לרנינג, מה שעשינו כאן היום. אז אתם יכולים להתנסות בביצוע של טרנספר לרנינג, בעצם אתם רואים קצת סרטוני הדרכה, או קוטעים, אה, קוראים אה, קטעים מסוימים. ואז ניתנת לכם משימה שאותה אתם מבצעים באמצעות ממשק מטלבי שנפתח לכם בדפדפן. יש לכם אפשרות לעבוד עם מטלב מדפדפן. מציע למי שלא מכיר וזה נשמע לא מעניין, אז להסתכל על מטלב אונליין. את הקוד שעשיתי בו שימוש בדוגמאות הראשונות, אתם יכולים להוריד מהקישור שמופיע פה בצד ימין, למעלה. ואמרנו שאת הדוגמה השלישית אפשר למצוא בה help. אתם מוזמנים לבקר באתר שלנו ובבלוג MATLABWISFUN. הכנסתי לפני שבועיים פוסט על החידושים בגרסה החדשה בתחום ה-Deep Learning, אז שווה לראות, והכנסתי גם פוסט על מה חדש בכלל בכלים השונים בסביבת MATLAB בגרסה החדשה. יש לנו גם קבוצת לינקדאין למשתמשי MATLAB וסימולינק בישראל. אפשר גם ללמוד דרך וובינרים בעברית, דרך סמינרים וכנסים שלנו, אתם מוזמנים לבדוק דרך הקישור הזה מה האירועים המעניינים הבאים שאנחנו מתכננים, או להגיע בעזרתו לתכנים שכבר הקלטנו. אני גם מעביר את קורסי עיבוד התמונה, הראייה המוחשבת והדיפ-לרנינג במרכז ההדרכה שלנו, וכתלות במצב, קורס ה-deep-learning הבא מתוכנן לחודש מאי, וקורסי עיבוד תמונה וראייה המוחשבת הבאים מתוכננים לחודש יוני. Uh, יכול להיות שחלק מהקורסים האלה יועברו אונליין, uh, uh, אם לא תהיה אפשרות להתכנס. Uh, כמו כן, יש גם ובינארים באתר של מאטוורקס, וכמובן שאנחנו לרשותכם כל העת גם בטלפון שמופיע למטה, ואפשר גם לפתוח uh, קריאות תמיכה דרכו ודרך הטופס כאן באתר. אז תודה רבה לכולכם על ההאזנה.